דרך חדשה, כתבה ריקי זקן. אנו צועדים קדימה במסע, אנו פוגשים בדרך חדשה. נתיב לא מוכר, שביל לא ידוע, ננוע, ננוע. ננוע קדימה, אל דרך חדשה, אל יום טוב, עם חלומות לרוב. רוצים לחבק, לומר זה הזמן לאהוב, לא להתרחק. זה הזמן להבין, הזמן לכבד. בשביל לא ידוע, ננוע. ננוע. ננוע קדימה, אל דרך חדשה.